אז מה ככה רואים כאן אופי בסרטון התחלה, בגלל שאתם רואים עכשיו אני התחלתי יוטיוב, לכו תעקבו, יש לי גם טיק טוק וקוראים לו גם אופי כמובן, עם תמונה שלי ככה ועם קוסמטיק, כי עכשיו אני בבן כמו שאתם רואים, אבל כנראה שאפילו עכשיו אני אעלה ללייב, ומי שפשוט יצפה ביוטיוב ובמקרה יהיה אז שידע, מי שיכול אני אעלה את הסרטון ואחרי כמה זמן, לא בטוח אבל יכול להיות שאני אעלה ללייב. אני קודם צריך לדעת לחבר את ה-VR וזה ללייב, אבל כנראה שיהיה לייב בקרוב, אפילו אולי היום. אז מה אני אגיד, זהו, אני בבן, מי שרוצה אני אחזור, ואני עוד מעט מגיע ל-200 עוקבים בטיק טוק, וב-200 עוקבים בטיק טוק אני פותח פאן לובי, ואני עוד איזה 10 עוקבים ב-200, אז שתדעו, אם אתם רוצים לשחק איתי ולעשות איתי לפעמים סרטונים, אז אתם יכולים ללכת לפאן קוד שאני עומד לפתוח. הופ, ולתחילת הסרטון הראשון שלי אני רוצה לבקש ממכם, לכל אלה שיודעים לשחק טוב, נכון, יש את הזה של המפות החדשות והמיוחדות האלה שיש פה בארקייד. מישהו יודע למה זה לא עובד לי? אולי בגלל שאני בבן אז זה לא עובד לי. כאילו אני ניסיתי 500 פעמים, זה לא עובד לי. לא יודע למה זה לא עובד לי. תמיד עושה לי רק את המסך השחור וזהו, ואז אני לא יכול לעשות יותר כלום חוץ מזה. בינתיים אני אגיד לכם, אני יוצר תוכן של גורילה טאג די מתחיל בטיק טוק, אבל בסדר, לא לדאוג, יכול להיות שהיום יהיה לייב, ומי שמכיר אותי מהטיק טוק בבקשה שימו סאב. טוב, הנה אתם רואים כמו שאתם, אולי זה מהבן, מישהו יכול לכתוב לי בתגובות איך עושים את זה, אז תודה, ביי.